שהמעגל החיצוני מגן על מי שנמצא במעגל הפנימי. עכשיו, אם יפרצו את המעגל החיצוני, ייכנסו, יפגעו במעגל הפנימי. ורבי נחמן אומר לך, המעגל הפנימי, אם יפרצו אותו, יהיה שם אפיקורסות, כאילו הכוונה שאתה תחשוב לא נכון, תחשוב אפיקורסות, הכוונה תחשוב בצורה לא נכונה. רבי נחמן אומר שיש סביב הצורה לא נכונה, יש עוד חותמת, שהיא החוזק שלה הוא באמצעות אמונה. זה מה שהוא אומר. עכשיו בואו ננסה להבין מה זה בעצם אומר לנו. אוקיי, אז רגע, אז קודם כל בפשוטו. מה הבנת בפשוטו? יש לך שני מעגלים. מעגל אחד הוא בעצם... הוא מעגל חיצוני וגלוי, והמעגל הפנימי הוא כביכול סמוי. אז הוא לא דיבר על זה, על הגלוי והסמוי. למה? אתה על החותם. מה זאת אומרת גלוי וסמוי? שכאילו, שאתה מעביר למישהו משהו, כאילו אתה מעביר לו, כאילו אתה נותן לו תשובה על הדבר הזה, אבל בכלל אתה מעביר לו משהו אחר בכלל. אוקיי. גם וגם. אוקיי. נניח, לא רציתי להיכנס פה עכשיו לגלוי שלנו. אז נעזור את זה. יש לנו שני חותמות, חותם בתוך חותם. חותם חיצוני, ויש את הפנימי, והחיצוני זה שמגן על הפנימי. ואם אתה תגיע לפנימי, אז אתה תחשוב משהו לא נכון. אם החומה החיצונית תפרץ, אז הוא אומר, אם חס ושלום מתקלקל חותם הידיים, נעשה מזה כפירות שהוא הפך האמונה ונעשה אמונות כוסביות. את הבנת פחות או יותר? יש שני דברים. תחשבי, יש שני חיים, יש בית, יש בית. בסדר? ויש עכשיו שני שומרים. יש שומר שעומד בדלת הפנימית ויש שומר שעומד בדלת החיצונית. והוא אומר לך, תדע לך שאם הצליחו לפרוץ את החומה החיצונית, אם הצליחו לחסל את השומר שעומד בחיצוני, אז יחסלו גם את השומר שעומד בפנימי. ולכן צריך לשמור חזק חזק בחיצוני. זה מה שהוא אמר בעצם. נכון? זה לא משנה, הוא אמר את זה על חותם, הוא יכל להגיד את זה על כל דבר, יכל להגיד יש שני בתים, שתי חומות, שתי... לא, זה באמת, זה סרטי מלחמה, דברים כאלה. כן, לא, אבל זה שונה קצת, כי הרבה פעמים בסרטי מלחמה, בפנימי יש לך את החומה האחרונה, את היותר חזקים. זאת אומרת, כאילו אם פרצו את הזה, אז הפנימי יותר חזק. פה הוא אומר לך לא, הוא אומר לך, תקשיב, אם פרצו לך את החומה הראשונה, מתקלקל השני. יש לך את האנשים, את האנשים, את הטח, את כל אלה. נכון, נכון, לדוגמה. החומה החיצונית, שם זה יותר קשה לעבוד. גם נכון, נכון, כאילו אם הצלחת להפיל את הקשתים שנמצאים בחומה החיצונית, נכנסת פנימה, כאילו כבר אין אף אחד לא... נכון? זה הגיוני? תסבירי שנייה. מה הבן? אחר כך ננסה לראות, עכשיו תחשבו לצורך העניין, שהטקסט הזה הוא בעצם סרט בטלוויזיה, שאנחנו רואים תהליך שבו יש כאלה שיורים חצים בחומה, ואז ברגע שהם הצליחו להעביר מישהו פנימה, זהו, עבוד. נכון? ככה זה עובד. זה היה את הסרט טרויה. טרויה, כן. זה סרט, נכון, לדוגמה. שאנחנו נצליח לפרוץ את החומה שלנו. ואם אתה פרוץ את החומה, זהו, צלח. נכון, לדוגמה. ששמנו את הסרט. אז רגע, אז בואו נגיד... אז השחילו אותו בפנים בחומה. אני מבין שהיום בכלל אני נמצא באמונות האלה. רגע, חכה, עזוב, אתה כבר הולך לי לפירושים. חכה. אז מה הבנו? הבנו, בואו נדמיין שזה סרט, שיש לנו חותם חיצוני, חומה חיצונית. עכשיו, ומה שהסברתי קודם, על הנסתר לא נסתר, זה היה קשור ולא קשור. כי עכשיו אנחנו רואים שזה לא קשור, גם זה היה הסחת הדעת. איכשהו, תכף נראה איך זה כן קשור. אבל גם זה היה שחת הדעת. גם זה היה מיותר לצורך העניין. זה היה הסבר להסביר למה נקראים חותם. אבל גם הם זה רק משל של משהו אחר. אז מה זה אכפת לי למה נקראים חותם? עכשיו, מה אנחנו בעצם מחפשים? אתה הבנת? כן. מה הבנת אתה? יש לנו משל. משל, מה המשל אומר? המשל אומר שכמו נגיד סרט עכשיו שאנחנו רואים בטלוויזיה, רואים שם איזה... מישהו שרוצה לפלוש לאיזה טירה מסוימת לצורך העניין, ובטירה, הכוח שלה, ההגנה שלה, היא דווקא בחומה החיצונית, לפני שנכנסים. עכשיו יש להם קשתים, נגיד את השמן ששורף, שאם יעברו את החומה הזאת, אז גם יפלשו לפנימיות. או לדוגמה, אם אתה נגיד רואה את מה שקורה בלוב, אז אתה יכול להגיד שהחומה החיצונית שלו זה חיל האוויר שלו. כאילו, אם הורדת לו את חיל האוויר, אז אתה כבר שולט לו בשטח. כאילו, אתה יודע, אם אין לו חיל אוויר, אז אתה משתלט על האוויר, ואז אתה עושה מה שבא לך בראש. לדוגמה. כן, זה מה שעושים במדינת ישראל, שער האויבים שלה. כן, לא, אבל אני בא להגיד שהתהליך הזה נמצא בכל מנגנון.
אם נגיד הצלחת לגלות את הפסוורד הראשון, עכשיו אתה כאילו... לא תמיד זה ככה, אבל נגיד. עכשיו השאלה נשאלת היא, זה איפה הדבר הזה, איפה יש תהליך כזה אצל כל אחד ואחד? ורבי נחמן גם אמר, מה הוא אמר? הוא אמר שהחומה החיצונית היא אמונה, ואם תתקלקל לך האמונה, אז אתה לא תוכל לקבל את המוסר מאלה שמוכיחים אותך, ואז יהיה לך כפירות. עכשיו זה לא באמת משנה מה זה אמונה, תכף נבין מה זה אמונה, אבל מה שמשנה זה לא האמונה, מה שמשנה שהוא כאילו מראה שזה שכל מסוים, משהו מסוים שאם יש לך אותו אז אתה מצליח לקבל את המוסר, ואם לא אז אתה הופך להיות כופר, אתה כאילו הופך להיות לא בסדר. עכשיו מה זה אומר? עכשיו אצל כל אחד ואחד בחיים, מה זה אומר בעצם? יש בתוכך, כן. נגיד אצלי, נגיד שאני באה ושמעת את כל ההרצאות שלך, זה כאילו החומה החיצונית שלי. אוקיי. שכאילו, אומנם נותן לי את החומה באופן יחסי. לי, אבל יחסי. כאילו היא זאת שמגינה על הפנימי שלי כרגע. לדוגמה. אני יכולה בדוגמה שכמו שפעם אמרת לשלומי, אליך כבר יותר קשה לעבוד. אוקיי, כאן מי שאירו אל איתך בו, שנתי זה, יהיה לך טוב, ישר יש לך את המנגנות, טק, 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 איך, כמו נגיד לצורך עניין פעם הראו שאמר, אני מאמין באהבה, אז אני מהשכל שלי, ישר אמרתי, רגע, אם הוא מאמין, שזה משהו שלקחתי ממך בעצם, אם הוא מאמין באהבה והוא לא אוהב את השנאה, אז הוא לא באמת מאמין באהבה, אז בולשיט, כאילו. כאילו זה מגן עליי בעצם מאמונות כוזביות. לדוגמה. יש לו כאן... למה אני לא מקבלת? לא, כאילו... זהו, תודה אמרתי. טוב, עכשיו רגע. לא, אני רוצה להגיד משהו. יש משהו ביולוגי מאוד נכון, אם מדברים על חומות, יש את המוח, ומה שיש במוח, יש את הקליפה של המוח, והקליפה של המוח מגנה על המוח. אם הקליפה מתחוררת, אז אתה רואה, נבוא אל המוח. עכשיו, מה זה אומר? זה כמו קסדה, כמו שיש לנו קסדה. שהקסדה מגינה עליהם. אבל בואו תסתכלו על משהו מעניין. באנלוגיה הקבלית במחרות יש לנו את החלל הפנוי, ומה שמקיף אותו זה האין סוף. יפה. עכשיו רבי נחמן אומר שהאור אין סוף הזה הוא אמונה, ובתוך זה יש לך את החלל הפנוי. עכשיו באנלוגיה של רבי נחמן, החלל הפנוי זה נקרא שכל, ומה שיש מעל מחוץ לחלל הפנוי זה נקרא אמונה. עכשיו, בפועל מה אנחנו כבר יודעים? שלמה רבי נחמן קורא לזה אמונה? כי זה שכל גדול. כי זה שכל גדול, לכן הוא קורא לזה אמונה. זה לא באמת אמונה, זה פשוט שכל כל כך גדול שלכן קוראים לו אמונה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? מה סתם לא ניתן לנו לגבי אמונה? אני לא יודע, אמונה אני מבין שכל החלל, אתה לא תגידי כל החלל, זה לא שומע, אתה רוצה לשם. אתה רוצה להקשיב, תקשיב, רגע, שני. לא, אני... יש את העולם שלנו שהוא החלל הפנוי. שבתוכו אתה אומר, זה טוב, זה רע, זה שחור, זה דבר. אתה מבין שזה נקרא אמונה, ושם זה שכל, אולי. כן, אבל אנשים רגילים שלא מבינים את זה מבחינתם, לא, זה שחור זה לבן, זה שכל, להגיד שזה אחד, זה אמונה. אוקיי. אז מה רבי נחמן אומר פה? רבי נחמן אומר פה, תדע לך ש... ואיך זה גם קשור למוכחים של הדור? איך זה קשור? אז הנושא הוא פשוט. מה שרבי נחמן אומר זה כזה דבר, בעולם שלנו יש מלא טוב. אין סוף טוב. כמה טוב יש? אין סוף. למה אין סוף? לפי כמות הצורות. יש אין סוף צורות, יש אין סוף צורות של טוב. לדוגמה, אתה פותח טלוויזיה, אתה יכול ליהנות מכל דבר. כל דבר שקורה לך, אתה יכול ליהנות ממנו. זה נקרא המוכחים שנותנים לך מוסר. מי הולך ונותן לך מוסר? הטלוויזיה, העיתון, האנשים. מה שקורה סביבך, זה בעצם המוכחים. הם אלה שמוכחים אותך. ומה שרבי נחמן אומר, זה שאם אתה רוצה ליהנות מהחיים שלך, ממה שקורה לך ביום-יום, אתה צריך שתהיה לך אמונה. מה הכוונה שתהיה לך אמונה? שיהיה לך את השכל שמבין שהכל אחד. שאצל הטיפשים קוראים לאמונה, כי זה נראה להם לא הגיוני. Okay. אבל רבי נחמן אומר שאם תתקלקל לך האמונה, אם ההבנה שלך שאומרת שהכל אחד תתקלקל לך, אז אתה גם כן לא תוכל לקבל
את השכל, שם אביב... תישאר בעניין. לא, ואז יהפוך לך להיות לכפירות אפיקורסות, ואז כל החיים שלך יהיו רעים. הבנתי. עכשיו, זה נקרא חותם בתוך אותה... הבנתם? הבנו? עכשיו בואו נקרא את הכל מההתחלה, ועכשיו תראו שהכל היה כתוב מההתחלה. זה ענק. עכשיו תראו איך הכל מתחבר לנו דבר דבר. אז בואו נקרא מההתחלה. דע שיש חותם, ויש חותם בתוך חותם. אוקיי, יש לנו חותם וחותם בתוך חותם. מה זאת אומרת? הכוונה היא שבתוך האדם עצמו, יש את הכוח השכלי, ויש את הכוח של האין שכל. אוקיי? יש בתוכך שכל, שאומר זה טוב זה רע, ויש בתוכך חותם חיצוני, שאומר הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד. עכשיו, אם הכל אחד הזה קיים אצלך, אז הטוב והרע הם טובים לך. אבל אם הכל אחד נדפק לך, אז גם מה שקורה בפנים הטוב והרע הם מרירים לך, כי הם דופקים אותך. זה או שהטוב והרע הם טובים מאוד עבורך, או שהם רעים מאוד עבורך. אם הבן אדם כל כולו בעצם מנתק את עצמו, ואין לו אמונה כביכול שיש אחד, אז הוא נמצא במצב אחד. אם הוא מנתק את עצמו? למה הוא? אתה. רגע, חכה אתה. נו. אם בן אדם מנתק את עצמו, אם אין לו אמונה שיש אחד, שהכל אחד, אז הוא נמצא כל כולו בצמצום שלו, והוא סובל בגלל זה. זה הצרה. עכשיו, למה אנחנו קוראים לזה אמונה? אנחנו קוראים לזה הבנה בעצם. קוראים לזה אמונה כי זה נראה שכל גדול. לא, כי מבחינת הבן אדם, נניח אתה בא לבן אדם פעם, הוא שואל לו הכל אחד, אני אדם, מהיר לו את זה. הוא מאמין שזה אחד. מבחינת לא כרגע זה אמונה. ואם הוא לא יאמין לך שזה אחד, דיינו אם הוא יהיה מספיק טיפש כדי להדחיק את זה שזה אחד, אז הוא צמצם. עכשיו בואו תראו איך הכל כתוב. אז מה כתוב? ויש חותם בתוך חותם. עכשיו, חותם הוא, כי יש מוכרחי הדור, והם מבחינת רגליים. מה זה רגליים? בקבלה, הרבה פעמים רגליים, הכוונה, המקום ששם נמצאים הקליפות. מה זה רגליים? הדבר שהכי קרוב לארץ. מה, כאילו הג'יפה הכי... לא, הרגליים זה מה שדורך על הקרקע. הידיים זה הדבר הגבוה. מעלה. כן, הרוחני יותר. הרגליים זה כאילו הדבר הנמוך. עכשיו, מה זה אומר רגליים? הסתרי תורה, זה גם כתוב במקומות אחרים, הם נקראים, הם מלובשים ברגליים. זאת אומרת, הסודות, השכל הכי גדול נמצא ברגליים. אתה רוצה ללמוד דברים חדשים? התובנות הכי גדולות מסתתרות בתוך הדברים הכי קטנים. זה נקרא רגליים. עכשיו, הרגליים האלה, זאת אומרת, הדברים שקורים לך ביום יום, הם נקראים מוכיחי הדור. למה מוכיחי הדור? כי הם מלמדים אותך בעצם. עכשיו, מתי הם מלמדים אותך? כשיש לך אמונה. אם אתה מבין שהכל אחד ואתה מבין את זה טוב, אז כל דבר שאתה רואה בעולם, זה מזכיר לך שזה אחד, כי אתה מבין איך זה קשור לאחדות. אבל אם אתה מתקלקל לך אמונה, אז אתה לא יכול לקבל מוסר ממי שמוכיח אותך. מה זאת אומרת? אתה לא יכול להבין את השכל שמלובש בכל דבר. עכשיו בוא נמשיך. והם מבחינת רגליים, ונקראים רגליים. למה נקראים רגליים? למה הדברים שיש בעולם? בוא נגיד הטלוויזיה. למה סרטי טלוויזיה נקראים רגליים? על שם שהם... לימודי אלוהים שהם לומדים כביכול את אלוהים שנותנים לו עצות. מה הכוונה שנותנים לו עצות? הכוונה היא שאת הדרך הדברים האלה כאילו